לכל תושבי אשדוד היקרים והאהובים, אנחנו ברוך השם זכינו במשך המון שנים להיצמד לגדולי ישראל, בראשם מורנו ורבנו עטרת ראשנו, הרב עובדיה יוסף, שזיכה את עם ישראל בזיכוי רבים ענק מאוד. הרוחניות של אחינו הספרדים בפרט, שהרב עובדיה חרת על דגלו להחזיר עטרה ליושנה, הקים תנועה נפלאה, תנועת ש"ס. בחלק הגשמי דאג הקדוש ברוך הוא שהשליח הנפלא שלו, הרב עובדיה, הביא את השליחים הנפלאים לדאוג לנושא הרווחה בעם ישראל. שהשלוחים הללו נמצאים פה באשדוד, בראשם רבי אברהם אמסלם היקר והאהוב, שעושה כל מה שביכולתו ומעבר ליכולות עם כל הנציגים הנפלאים. ויש לנו מועצת חכמי תורה שהשאיר לנו מרן, וברוך השם המועצת הזאת הסתכלה על העיר הנפלאה שלנו וראתה את הצורך הענק ללכת ולהגדיל את התנועה הנפלאה הזאת ולראות שאפשר להעמיד ראש עיר חרדי שיודע לדאוג לכולם, שיודע לתת לכולם. אנחנו כמובן אף פעם לא סטינו מן הדרך, תמיד אחרי המועצת, תמיד אחרי גדולי ישראל. הם המכוונים, הם עיני העדה. אנחנו מעולם לא סטינו מזה, גם כשניגשו אלינו וביקשו ממנו ללכת ולעשות דברים אחרים שכביכול לחלוק על המועצת כדי לקבל אינטרסים אישיים. תאמינו לי שמכירים אותנו בעיר, אף פעם לא נסחפנו אחרי אף אחד, אנחנו תמיד הולכים אך ורק אחרי גדולי ישראל, ענקי הרוח. מי שנוטל עצה מן הזקנים לעולם לא יטעה. לו והצליחו, ובעזרת השם, השם ייתן סייעתא דשמיא, שקידוש השם עצום בבחירות הקרובות, ובסוף הבחירות יהיה לנו ראש עיר חדש, נפלא, עם חזות אמיתית של יהדות, ביחד עם עזרה לזולת. שיהיה לכולכם שנה טובה ומבורכת, ומעכשיו שיהיה כבר גמר חתימה טובה, ובעזרת השם נזכה כולנו לשנה נפלאה, אמן כן יהי רצון.